אשקדיה, כתבה ריקי זקן. בין כל עצי היער, בין ירוקי עד, צומחת לפתע שקדיה אחת, ורודה ופורחת, בשקט, בנחת. בין כל עצי היער, בין צפצפות, בין מחתנים, אי שם, בין הערים, בין העצים האחרים, מתקשט לפתע עץ אחד, מבשר לכולם את בוא החג. שקדיה אחת צוחקת, שקדיה יפה ונהדרת, ויודע כל אחד שהגיע ט"ו בשבט.